ועכשיו לסקר המנדטים של חדשות 14 שערכה עבורנו היום חברת דיירקט פולס. לפי הסקר שלנו, כך תראה החלוקה למנדטים אם הבחירות היו מתקיימות כיום. הליכוד בראשות בנימין נתניהו עם 32 מנדטים. יש עתיד בראשות יאיר לפיד עם 22 מנדטים. המחנה הממלכתי עם 15 מנדטים וש"ס עם 11 מנדטים. יהדות התורה עם 7 מנדטים, גם ישראל ביתנו עומדת על 7 מנדטים. הציונות הדתית עם 6, כך גם עוצמה יהודית עם 6 מנדטים. אנחנו ממשיכים עם תוצאות הסקר שלנו, חד"ש-תע"ל עם 5 מנדטים, גם רע"מ עם 5, ומרצ עם 4 מנדטים, עוברת את אחוז החסימה על חשבון העבודה, שלא עוברת את אחוז החסימה, כמו מפלגת בל"ד. וכך תיראה החלוקה לגושים על פי הסקר שלנו, הקואליציה עם 62 מנדטים, זאת לעומת האופוזיציה עם 58. מנדטים. בדקנו גם מי המתאים ביותר לכהן בתפקיד ראש הממשלה, ואלה הן התוצאות. בנימין נתניהו עם 48%, יאיר לפיד עם 24%, בני גנץ ממש אחריו עם 22%, ו6% ציינו שאין להם עמדה. אלה תוצאות הסקר שלנו. חזרה אליך, שרון. תודה, מגי. סקר מסקרן. אני רק שואל את עצמי, יעקב, איך יכול להיות שיש פער כזה בין הסקר שלנו לסקרים שלנו בימים האחרונים, כולל אחד שנתן 64 לאופוזיציה ו-56 לקואליציה הנוכחית? כאן אנחנו מדברים על 62 מנדטים לקואליציה. זה 63, גם 64, אבל לפי הסקר הזה, כי יש שם את המנדט הזז לפי בדר עופר, עם ה-2.9, שתי מפלגות לא עוברות אחוז החסימה. תראה, קודם כל צריך להגיד שלמרות הכסף הגדול, למרות ההפגנות, למרות הכאוס הגדול שיש פה, הרי לא הצליחו להזיז את מפת המנדטים. צריך גם לקרוא את המסכה מעבר למקומות האחרים ולסוקרים האחרים, שדרך אגב טעו לאורך כל הדרך. אנחנו זוכרים את אותם סקרים ואת אותם סוקרים, ואת אותה מציאות שבכלל בלתי נתפסת, איך תוך חודשיים, אחרי 4 מערכות בחירות שלא זז שום דבר, 8 מנדטים, לא פחות ולא יותר, כ-4% זזו מצד לצד ושינו את המפה הפוליטית. יש פה סוג של אינדוס תודעה. אני סומך על הסקר של מומו פילבר, למרות שאני לא נוטה להאמין. היחיד שחזה את תוצאות הבחירות. כי הוא היחיד שפגע לאורך כל הדרך. כאן בעכשיו 14. סטלה, הערה שלך. אני רוצה להעיר שתשימו לב לארנון בן דוד, בר דוד, יושב ראש ההסתדרות. אנחנו ראינו את מרב מיכאלי מגיעה ל-2.9%. האיש הזה גמר בשבוע שעבר בשקט, בלי השבתות, הסדר מצוין לעובדי המדינה והשירות הציבורי, והוא כבר אמר, אני מטפל, אנחנו כבר מדברים על העניין המשפטי. האיש הזה, בבחירות הבאות, יהיו מתי שיהיו, הוא יאפיל עליה והוא ירוץ. לא הבנתי, הוא הולך להיות יושב ראש מפלגת העבודה, ארנון בר דוד, יש לנו... במקום מרב מיכאלי, יש לו כותרת... לא, אין לנו גילוי, יש לנו הערכה. אז אני אגיד לך שיש עוד מתמודד אחד, תזכרו, רונן צור, שימו לב לכל הרעשים שלו, גם רונן צור. מעניין. לראשות מפלגת העבודה, יש התמודדות. הערה קצרה, אני חושב, ככל שמתברר שבקלפי אי אפשר לנצח את גוש הימין, הרעיונות שאנחנו שומעים עכשיו, שהדמוקרטיה איננה בהכרח הכרעת הרוב ושלטון הרוב, ילכו ויתפסו יותר ויותר גובה, כי בקלפי כנראה אין להם תשועה. איתמר, לפיד צריך להיות... מה יש לנו כבר עשו בו פטריוטים? לא, ראיתי... עם מבט אחד קדימה, כן. לפיד צריך להיות מודאג שהפער בינו לבין גנץ מצטמצם? מאוד, זה הסיפור הגדול פה בעצם, גם המנדטים שכביכול, בכפוף למה שברדוגו אמר, יוצאים מגוש הימין, הולכים לכיוון בני גנץ, והסקר הזה יש לו כמובן שני היבטים חשובים. הראשון הוא, שום דבר לא משתנה, הקמפיין הזה לא עובד על מצביעי הימין. למרות הכסף הגדול. למרות הכסף האדיר שמושקע פה, והימין בסרבנות זה לא עובד, קם פה ימין חדש, שהוא רגוע. והדבר השני ויותר חשוב, הקולות עברו לגנץ בגלל שהוא היחיד שכרגע עוד איכשהו מעוניין בפשרה. הציבור מתגמל אותו אולי בקטנה. הוא מדבר ימין. הוא מדבר ימין או פשרה. יותר באחריות. כן. נגיד ככה, ביחס לכל הטרלול. ואולי באמת זה הלקח שגם הפוליטיקאים ברמה הצינית פוליטית צריכים להבין, הגיע הזמן שנבוא לשב ודבר במקום לאיים איום. אני רוצה שנראה עוד... אי אפשר לאיים על מדינת ישראל. זה צריך להיות הקלף הגדול כלפי כולם. לא
מאיימים על מדינת ישראל. יעקב, אני רוצה התייחסות קצרה שלך גם לנתון הבא שבדקנו אותו, נתון מאוד מעניין. בדקנו האם הממשלה צריכה להתפשר על הרפורמה המשפטית, ותכף נראה את זה על המסך, ואלן התוצאות, 70% אמרו שכן, 26% אמרו שלא, ו4... כלומר, 70% בתוך גוש הימין, או גוש נתניהו, מצביע הקואליציה, אומרים לא להתפשר. לא להתפשר בשום צורה. פשוט לא להתפשר, כן? כי הם מבינים את ה... הם מבינים שהרפורמה המשפטית היא בעצם מלחמת החירות האמיתית שלהם. אבל ברדוגו, השאלה הגדולה הם, מי הם ה-26% האלה? להבנתי, רובם מגיעים מאזורי החיוג של הציונות הדתית, וגם לזה יש איזה... אתה אומר מאוכזבי סמוטריץ' בן גביר? בוא נגיד שיש שם איזושהי דמוגרפיה לא גדולה, אבל שהיא יותר נוטה להתקפל, בוא נגיד. אוקיי, הדברים ברורים.